היי, אז היום שאלו אותי לגבי איך מסבירים לילד לגבי אמון, שהוא רוכש אמון של הורה. השאלה הספציפית הייתה לגבי ילדה שנגמלה לפני כבר שנה, ועדיין את הקקי עושה בתחתונים, וכל פעם ההורים אומרים לה, תגידי לנו כשתעשי, והיא אומרת להם, היא אומרת להם כן, אבל כשהם בתכלס היא לא אומרת, הוא עושה בתחתונים, ואבא שלה ניסה להסביר לה איך, שככה הוא לא מאמין לה יותר, כי היא כל פעם אומרת לו כן, והיא לא עושה את זה. ואז שאל אותי, איך מסבירים? אז איך מסבירים לילד? זה בעצם אמון זה שווה מוניטין. לאורך החיים שלנו אנחנו צוברים כבר מגיל קטן, איזשהו מוניטין של... ביני ההורים, ביני הגננות שלנו, ואחר כך חברים וכו'. אז מה שצריך להסביר לילד כזה, שכל פעם אומר על משהו שאתה מבטיח שלא תרביץ והוא מרביץ, אתה תבטיח שתאכל ולא אוכל, או אתה מבטיח שתגיד לי לפני שאתה עושה קאקי, זה להגיד לו, ללמד אותו את החשיבות של קיום הבטחה. עכשיו אתה אמרת לי, ואני סומך עליך. להסביר מה שאתה להגיד, אני סומך עליך, אני סומך עלייך, שאת אמרת לי, שאת תגידי, ואת תגידי. וברגע שאת לא עושה את זה, שאת אומרת לי, כן, אני אגיד לך שיש לי קקי, אני אגיד לך שיש לי קקי, ואז את בעצם לא אומרת לי, והקקי יוצא בתחתונים, מה שקורה לי, אני מפסיק לסמוך עלייך. כי אני אומר, וואלה, היא כל פעם אומרת לי זה, וזה לא קורה. אז אני מבין שבעצם אין משמעות למה שהיא אומרת. היא לא באמת מקיימת את מה שהיא אומרת. אפשר לתת דוגמה שלנו כמבוגרים. נכון שאת מבקשת ממני, אחרי הטיול בוא נלך לאכול במקדונלדס. ואני מבטיח לך שאחרי שנהיה בטיול נלך למקדונלדס, וזה קורה. אנחנו הולכים למקדונלדס, או שאת אומרת לי, היום בערב אני רוצה שתספר לי את הסיפור הזה והזה, ואז מגיע שעת הערב, ותארי לך שאני אגיד לך, לא, אין לי זמן, כי אני צריך ללכת, כי יש לי עבודה, תלכי יום לישון בלי סיפור. אז גם את תגידי, וואלה, אני לא יכולה להאמין לאבא, כי הוא הבטיח לי סיפור, וזה לא קרה. אבל ברגע שאת רואה שכל פעם שמה שאבא או אמא או בכלל ההורים אומרים, זה, הם גם עושים את זה, אז את יודעת שאפשר לסמוך עליו, אמא. אותו דבר, אנחנו כהורים, אם אנחנו רואים שאת אומרת משהו ואת עושה אותו, אז אנחנו יכולים לדעת שאפשר לסמוך עלייך, אני מקווה שזה עזר, לחיי אמון, ביי.